שלום חברים, צביקה כאן, וכמו שאתם רואים אני ניצלתי את היום היפהפה הזה כדי להראות לכם את אחד הרחפנים הכי מעניינים שהגיעו אלינו. אנחנו מסתכלים על ה-X-192. כשאני התחלתי להטיס רחפנים לפני 3 שנים, אחת השאלות שהיו לי זה למה לכל הרוחות הרחפן לא עושה את מה שאני רוצה שהוא יעשה. ברגע שאני מרים אותו לאוויר ויש קצת רוח, הוא הולך לאיבוד בתוך איזה עץ. אז הסיבה לזה זה בגלל שלא היה לו מנגנון GPS או מנגנון יציבות מתקדם. וזה בדיוק מה שסוף סוף יש לנו ברחפן הזה, שעושה את זה במחיר כל כך משתלם, יחד עם מצלמת Full HD או 720p. אז למי שלא מכיר אותי, אני צביקה ואני מסקר גדג'טים כבר למעלה מ3 שנים. בערוץ הזה אתם תוכלו לקבל אינפורמציה ומידע והדגמות על גדג'טים בדיוק כמו הרחפן הזה. אתם מוזמנים להירשם אליו על ידי לחיצה על הכפתור האדום פה למטה, וככה אתם תקבלו את כל הסרטונים הבאים שיש לי למעשה להוציא בערוץ הזה, ויש עוד די הרבה. אז ה-X192 הוא רחפן מאוד מעניין מכמה סיבות. קודם כל, השלט שלו נטען באופן כבל, אתם לא צריכים יותר סוללות. אתם מחברים אותו למייקרו-USB בדיוק כמו שאתם מחברים את הסוללה של הרחפן ומתאינים את השלט. נגמרו הימים שבהם אתם צריכים לשחק עם סוללות לכל מקום. זה השלט שלו. מעבר לזה, GPS ומצלמה מתקדמת, 1080p, 720p. ואחרי הכל, המחיר פשוט ברצפה. אז כמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, פרטים על כמה הוא עולה ומאיפה תוכלו לקנות אותו. אבל הכי מעניין זה שבדיוק עכשיו אני מתארגן לטיסה, וממש עוד כמה שניות אני ואתם נמריא ונסתכל בדיוק על הרחפן הזה ואיך הוא טס. אז אם אתם מוכנים, אני מוכן, בואו נצא לדרך. אוקיי, אז הנה אנחנו פה מחוברים ומוכנים לטיסה, וכמו שאתם יכולים לראות, אחד הדברים שאתם צריכים לבדוק כדי להמריא זה שיש לכם אור קבוע פה ברחפן, במקרה הזה האורות בצבע אדום קבוע. במקביל לזה אני מחובר באפליקציה, אז אני כבר יכול להראות לכם שיש פה בעצם את האמרה Point Lock, שזה אומר שאנחנו נעולים. דבר נוסף שיש לי מעניין זה כבר את הוידאו של הרחפן שאתם יכולים לראות, והוא נראה נהדר. אנחנו מדברים פה על מצלמה בדגם הזה ספציפית של 720p, לפי מה שכתוב לי על הקופסה גם כמובן, אתם יכולים להזמין את הדגם המתקדם יותר. יש לכם פרטים בתיאור של הסרטון לגבי כל האפשרויות שאפשר להזמין את הרחפן הזה, רק שימו לב שאתם רוצים להזמין אותו עם GPS מן הסתם, כי זה בערך יהיה הדגם הכי יציב שאתם תוכלו להזמין. כדי להמריא אנחנו יכולים להשתמש גם באפליקציה וגם בשלט. בואו ננסה להמריא עם השלט קודם. ובגלל שיש לנו GPS אני לא כל כך חושש, למרות שהלכתי עכשיו אחורה ודרכתי על התיק שלי. ואנחנו מתחילים לעלות בגובה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על רחפן GPS, זה אומר שהוא מנווט ממש כמו עם ה-Waze שלכם. ומה שאתם יכולים לראות עכשיו, זו התמונה של הרחפן. אנחנו כבר מקבלים בווידאו לייב את התמונה הזאת, ואתם רואים את האפליקציה שלי שמראה לי את כל הסיפור הזה. אוקיי, אז מכירים את זה שאתם עושים הכל נכון חוץ מדבר אחד? חזרתי הרגע למשרד כדי לערוך את הסרטון, ואז גיליתי שלמעשה לא שמתי כרטיס זיכרון איפה שברחפן צריך לשים כרטיס זיכרון, שזה מתחת לסוללה. זה אומר שכל הוידאוים שאתם תראו בסקירה הזאת הם וידאוים שהוקלטו על ידי הווי-פיי, בעצם העברת התמונה שבוצע בלייב לטלפון. זו לא האיכות שבה הרחפן הזה מצלם. אני במקביל שם בתיאור של הסרטון עוד וידאו שיעלה ממש בקרוב, אני מניח תוך כמה ימים, שמראה באמת איך נראית הצילום, איך נראה הצילום ברגע שאתם משתמשים בכרטיס זיכרון, שמן הסתם זה משהו שאתם תעשו. אז זהו, אני חייב לשים את זה פה רגע על השולחן. אני בכל זאת מעלה את הסקירה הזאת עם הוידאו שצילמתי דרך הווי-פיי, אבל שימו לב, הוידאו הסופי שאתם תקבלו, זה הוידאו שישמר לכם על כרטיס הזיכרון, שנמצא פה ממש, תיאורטית, ברגע שאתם תכניסו אותו לרחפן, והוא יקליט לכם באיכות הכי גבוהה. במקביל אני מחזיק את השלט אבל לא נוגע בשום דבר. זה אומר שאני יכול עכשיו לבוא מול הרחפן ולצלם את עצמי בדיוק כמו מה שאתם רואים עכשיו. וזה היתרון של רחפן GPS חברים. זה הסיבה למה אתם רוצים להתחיל להטיס מרחפן כזה, או שיהיה לכם רחפן כזה איפשהו בבית למקרים שבהם תצטרכו לצלם משהו במדויק. לא משהו אולי לשחק איתו, אולי גם לשחק איתו, אבל זה היתרון הכי גדול של GPS. יש לנו חיווי על מצב הסוללה פה, וכמובן שאנחנו יכולים לעלות גם בגובה. עכשיו, אני בכוונה בחרתי יום עם רוחות כדי להראות לכם הרחפן הזה יכול להתמודד עם רוח. בדרך כלל עם רחפנים מתקפלים יש בעיות עם רוח, אבל כמו שאתם רואים כבר עכשיו, אני מצליח לצלם פה תארים בצורה מצוינת גם בגובה שבו אני נמצא. אני מחפש לכם בדיוק איפה הגובה הזה נמצא, אבל אנחנו כרגע נמצאים ב-46 פיט. אתם יכולים לתרגם את זה למטרים ולראות פחות או יותר מה זה אומר. גובה הטיסה החוקי להטסה בישראל אגב הוא 50 מטרים, סתם שתדעו, ואנחנו לא נעבור את הגובה הזה היום. במקביל אני רוצה גם לומר למצלמה של הרחפן לצלם. אני לחץ פה על האייקון של הצילום ואפשר להתחיל לראות את האייקון שמסביר לנו שהרחפן מצלם. שימו לב שהרחפן הזה משדר בווי-פיי את הוידאו הזה עכשיו.
אז מן הסתם, אם יהיו לכם הפרעות, אתם תראו את זה בטלפון שלכם, וכרגע אני יכול להגיד שאני מאוד מרוצה. אין הפרעות בכלל יחסית לגובה הזה שבו אני נמצא. לרחפן עצמו יש גם מנגנון הבטיחות, חזרה הביתה, מנגנון סוללה חלשה, כל הדברים האלו זה דברים שהוא אמור לעשות, ולכן אתם לא אמורים לאבד אותו, ואם אנחנו נאבד אותו היום, אתם לא תקנו אותו, אז אני מטיס את זה בשבילכם, רק בשביל להראות לכם באמת שהוא יציב ובטוח. יש עוד הרבה מאוד מנגנונים ברחפן הזה עצמו, בוא רגע נעשה תמונה שלי. עוד שנייה אנחנו נגיע למצב שאני מסתכל על עצמי, ובדיוק בדווחים האלו אתם יכולים לראות שהווי-פיי מתחיל להיות קצת גוסס, אבל זה רק כדי להראות לכם שבכל זאת, הנה יש לי תמונה, אני מצליח לצלם את עצמי מצוין, וזה הסלפי כנראה הכי רחוק שאתם תעשו עם הרחפן הזה. אני אסיים רגע את הוידאו כי אני רוצה לעשות רגע תמונה של המצב הזה, שיהיה לנו גם תמונה מרחוק, נראה את איכות התמונה שלו. וזהו, יש עוד הרבה מאוד אופציות, אבל בוא רגע נקרב את הרחפן אלינו כדי לראות באמת את הרחפן מקרוב. שימו לב, אנחנו בודקים פה גם את היציבות, ה-GPS, ואת העובדה שזה רחפן צעצוע. אז אנחנו בסך הכל, אחרי הכל, לא שילמנו פה אלפי שקלים, אנחנו מדברים על מוצר שעולה עשירית או פחות ממה שעולים רחפנים בדרך כלל שנותנים את הרמה הזאת של יציבות. אז אתם יכולים לראות פה את המצלמה. אחד הדברים שאני יכול לעשות זה לשנות את הזווית שלה. אז אם אני לדוגמה רוצה לצלם יותר אופקי, אני יכול להשפיע על הזווית של המצלמה, כי כרגע היא מצלמת לי את הרגליים. לדוגמה, כדי לצלם את עצמי בזווית שקבעתי, אני צריך להיות פחות או יותר בגובה הזה. אז אם אני רוצה לעשות צילום של החבר'ה, זה משהו שאני אצטרך לעשות. שימו לב שאני גם לא משתמש במצלמה הכי טובה כרגע, זו מצלמת 720p. אתם תוכלו להזמין את הרחפן הזה ב-1080p. הסיבה שהזמנתי את ה-720 זה בגלל תקציב שלי. חסכתי 40 שקלים, כנראה שזה היה טעות. אז לכו על ה-1080, עדיף. מה עוד יש לנו פה? בואו נסתכל על זה. יש לנו את האפשרות לחזור הביתה. בואו נלחץ רגע על הכפתור הזה ונראה שהוא עובד. Unlock. לא יודע מה זה אומר. אני מפחד שזה אומר לרסק את הרחפן. אז אני לא אלחץ על זה. במקום זה אני אתעסק רגע עם השלט. זה לחצן לקיחת תמונה. עובד עם האפליקציה לפי איך שזה נראה. וואו, אוקיי, יש סינכרון בין השלט לאפליקציה עצמה. אגב, שימו לב, ברחפנים הקלי משקל האלו שאתם נמצאים בגובה נמוך, הגובה שהייתי בו לדוגמה, אתם מקבלים אפקט שנקרא אפקט קרקע, שיעשה לכם טיפה יותר רעד. במצב הזה אתם יכולים לראות שאני מקבל הרבה פחות רעד, אז תמיד תתחילו בגובה הזה שאתם משאירים את הרחפן לנוח, עדיף מאשר להשאיר אותו בגובה נמוך. מצלמה וידאו, מצלמה תמונה, אוקיי? ראינו. שינוי מצבי מהירות. וואו! אוקיי, יש לנו שני מצבי מהירות, ומסתבר שיש מצב ספורט פה, כמו מה שאתם רואים עכשיו. אז אם אתם רוצים לקחת סלפי מהיר, כמו מה שעשיתי ממש הרגע, שימו לב איזה קל זה. וואו! למה לא יצאת לפני 3 שנים שהתחלתי להטיס רחפנים? טוב, אולי יותר טוב שלא יצאת. כי העובדה שפתחתי את הערוץ הזה זה בגלל שלא הצלחתי להטיס את הרחפן. אז הנה הסלפי המושלם, כמו שאתם רואים, מהטווח ההוא פחות או יותר. חזרה הביתה, בואו נבדוק את זה. יש חתולים מאחוריי שהחליטו ללכת מכות. אני אחרי זה מבטיח לכם שאני אעצור את המריבה הזאת מיד אחרי שאני אסיים את הסרטון, לא יודע אם אתם צריכים לשמוע. זה מצב חזרה הביתה, אנחנו שומעים ביפים. אגב, אנחנו גם רואים פה את מצב הסוללה של השלט, שזה גם משהו אדיר. בואו נראה אם אנחנו רואים את מצב הסוללה של הרחפן. כן, גם למעלה מצד ימין, מצב הסוללה של הרחפן. אנחנו נבדוק את הדיוק, אני לא מצפה פה לראות 100% דיוק לרחפן הזה. אין מנגנונים אופטיים שיעזרו לו לנחות בדיוק באותו מקום שהוא אמרי, אבל הוא כן יגיע לאותה נקודה פחות או יותר, אני מצפה לבין 1 מטר ל-3 מטר סטייה. אז סך הכל, זה פחות או יותר הציפיות שלי. יכול להיות גם שהוא חוזר לנקודת ההמראה ולא נוחת, בואו נראה. בדרך כלל הם חוזרים לנקודת המראה, מחכים קצת ונוחתים, הנה זה בדיוק מה שאנחנו רואים עכשיו. זאת אומרת, אם איבדנו את הרחפן, אין לנו מה לדאוג, הוא חוזר לנקודת ההמראה ונוחת. שימו לב שאין פה מנגנון של מניעת התנגשות. זה אומר שאם בדרך מנקודת החזרה, באותו גובה שהוא טס בו, היה משהו, אכלתם אותה. אז תמיד תטיסו במקומות פתוחים כמו שאני מטיס, אוקיי? אוקיי, אז הוא הגיע לגובה שלנו, לגובה הבית, וכנראה שהוא גם נוחת, כמו שאתם יכולים לראות, אני אעצור את זה, אני לא רוצה להנחית את הרחפן עכשיו, כי אנחנו לא סיימנו את הסקירה. אז אחלה, בינתיים מאוד מאוד מרוצה, מצבי מהירות, חזרה הביתה, דיברנו על זה, צילום, ויש עוד כפתורים פה מאחורה שאלוהים יודע מה הם עושים. מה זה? לא יודע מה זה, זה נראה לי... לא יודע מה זה? לא יודע מה זה? אוקיי. הכפתור הזה עשה משהו, אני אצטרך לבדוק אחרי זה בחוברת. אבל יש פה כפתור שהחליט לקחת לי איזשהו כיוון,
ולטוס לכיוון הזה, אני מבטיח לכם שאני אתקן בתיאור של הסרטון מה הכפתור הזה עושה, אני לא רוצה ללחוץ עליו עוד פעם, יש לי מספיק התקפי חרדה עם רחפנים בחיים. בואו נעבור רגע למצב מהירות 2, מה שהיינו בו בעצם, מצב ספורט, ואני רוצה לראות באמת את המהירות של הטיסה של הרחפן הזה, ואחד דברים שאני רוצה לבדוק זה האם באמת יכול להיות שיהיה לנו רוח שתפריע לו לטוס. ואני יכול להגיד לכם מהמהירויות שאני רואה עכשיו, אתם כנראה תצליחו להתמודד עם כל מצבי הרוח, וגם עכשיו אני מטיס אגב ברוח, אז בהחלט מרוצה מכל מה שקשור למהירויות לרחפן הזה, עבודה באמת מצוינת. ה-X192 רשמית רחפן GPS מועדף עליי כרגע ברמת המחיר שלו. מה נשאר לנו? נשאר לנו לחקור עוד את הכפתורים פה. אני מניח שאחד הכפתורים זה Headless Mode ואחד הכפתורים זה כיבוי מנועים. אני ארשום לכם בתיאור של הסרטון בדיוק מה זה, אפילו אשים לכם לינק לעמוד המוצר כדי שתוכלו לקרוא שם את כל האפשרויות. יש לנו פה נתוני GPS, נתוני מהירות רוח, נתוני זווית ופנייה של הרחפן אפילו. סך הכל רחפן באמת מעולה, כל הכבוד לך, אני מאוהב X192, אתה רשמית רחפן GPS צעצוע אהוב עליי כרגע. אז זהו, אני אשם לכם כמו תמיד פה, ממש לידי, קישורים לרחפן הזה ואיפה שאפשר לקנות אותו. זה ה-X192, גם זמן הטיסה מופיע לכם בתיאור של הסרטון, אני פשוט עכשיו יוצא להקליט את הסרטון שלי באנגלית, שאתם מוזמנים להיכנס גם אליו, וגם הוא מופיע באחד הסרטונים פה מצד ימין אני מקווה. אז אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, אני הייתי צביקה מקופטר דיל, זה היה ה-X192, יאללה, ביי.